Hebrew had not been a spoken language for some 1500 years. Even Herzl, the father of modern Zionism, thought it was impossible to revive. Eliezer has an epiphany. It flashed before my eyes like lightning. I heard a strange voice calling within me. The resurrection of Israel and its language in the land of our fathers. כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינא לפועל ולתואר ולשם, ובחצות הששית בחלונו היה רושם במילונות תילי תילים, מילים יפות, מילים עפות, מתגלגלות מן הלשון. אליעזר, מתי תשכב לישון, אין קומתך כמעט 2000 שחר, והעברית אשר חיכתה 2000 היא תמתין לך עד בוא השחר. אליעזר בן יהודה, יהודי מבדח, מילים מילים, מילים מילים, הוא בדה ממוחו הקודח. בחלום בחזון לילה ראיתי את עצמי עומד עם אחי הלוויים בבית המקדש, כשאני שר עמהם שירי נעימות שכאלה לא שמע כל אוזן מיום שחרבה עירנו והלך עמה בגולה. חושית אני את המלאכים הממונים על היכל השירה, שמירתם שהשיר בהקיץ מה ששרתי בחלום, השכיחוני ביום מה ששרתי בלילה. שאם היו אחי בני עמי שומעים, לא היו יכולים לעמוד בצערם מחמת אותה הטובה שעבדה להם. כדי לפייס אותי, על שנטלו ממני לשיר בפה, נתנו לי לעשות שירים בכתב. היא יושבה לחלום וסורקה שערה, בעיניכם היא פרוצה ובעיניי היא ברא. אומר לי מר ליבי היום עלי רע, אם רחלה איננה אני הנבא. פה יש לה בריות והולכות הן רכים, אך רחלה לי היא ואנוכי לרחל. אומר לי מר ליבי היום עלי רע, אם רחלה איננה אני הנבא. בערב כי אצל משעול הקמה, ורחלה אין עמי, אין עמי הנשמה. שיבולי, גבעולי, ורחלה עשו שלומי, וענו בי תאחר, ומתי במקומי. ב-1969 מילאה המשוררת לאה גולדברג שאלון לאגודת הסופרים. כמה ספרים כתבת נשאלה, וענתה יותר מדי. היכן ניתן לראותך נשאלה, וענתה ברחוב אלפסי 16 בירושלים, שעות קבלה
בימי שני עד 11. האם תוכלי לכתוב למעננו את סיפור חייך? נשאלה. וענתה, לא אכתוב אוטוביוגרפיה. כמה חודשים אחר כך הלכה לעולמה. זהו סיפור על האהבות, השירים והחרדות של האישה שבחרה בעברית, והעברית בחרה בה. ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר, חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה, גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, כל כך ריקים. עיניי למדו לחייך וחדו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים, ישרים וגבוהים הגשרים בין